ידעתם שיש יצורים שמסוגלים להאיר פשוט מתוך הגוף שלהם? הלוואי עלינו. בניו זילנד, יש שם כמה מערות עמוקות וחשוכות מאוד, אבל על תקרת הסלע של כל מערה מנצנצים אין ספור אורות כחולים, שנראים כמו שמיים מלאי כוכבים. למופע האורות הקסום הזה אחראים זחלים של זבובונים בגודל יתוש. הזבובון הבוגר הוא צמחוני, ואוכל פטריות שצומחות על קירות המערה. הזחלים חיים על תקרת המערה וטובים כורי משי דקיקים ודביקים. הזחלים מפרישים עם המשי של הכורים גם חומר שזורח ומאיר את הכורים באור קסום. רואים? נקודות האור הגדולות יותר על התקרה הן הזחלים המהירים, ופסי האור הדקים הם הכורים. פשוט פלט טבע.